כסה לעשור, אז לפני למעלה מ-90 שנה, הפציע לעולם אור יקרות. לחכם יעקב עובדיה נולד בן בכור, אי שם בפאתי בגדד. 4 שנים מאוחר יותר, הילד עובדיה עולה ביחד עם משפחתו לארץ ישראל, והתגוררו בשכונת בית ישראל. לימים, הילד הקטן והשקדן מפתיע את עם ישראל בתורתו, ביונו העצום ובבקיאותו הרבה. הוא מחבר 10 ספרים, כשגולת הכותרת היא ספרו שאלות ותשובות יביע עומר. מאות אלפי אנשים נוערים אחר מרן הרב עובדיה יוסף, שומעים לעצותיו, לומדים בספריו והולכים אחריו כוון אשר ילך אחר אביו. בזין בחשבן תשל"ג נבחר מרן לכהן כראשון לציון הרב הראשי לישראל הספרדי, וזאת לאחר כהונה של 4 שנים כרבה הראשי של העיר תל אביב. באותה שנה נולד הרב יגאל כהן בשכונת התקווה שבתל אביב. מקטנותו חולם הילד יגאל להפיץ את תורתו של מרן הרב עובדיה יוסף. למרות העוני והמצוקה בבית משפחת כהן, הילד יגאל לא מוותר ומשקיע בלימודיו. עוד ביותו אברך צעיר לימים, הוא אוסף 10 אנשים ומלמד אותם הלכות, לפי פסקי מרן הרב עובדיה יוסף שליטה. בחודש אלול תשע"א הוא מחליט להקים בית מדרש מרכזי בלב העיר בני ברק. בית מדרש שיהיה פתוח 24 שעות לכלל הציבור. בית מדרש שיפיץ את פסקיו של מרן הגאון הרב עובדיה יוסף שליטה ויצמיח תלמידי חכמים כמו מרן. תוך שבוע ימים, סמוך לראש השנה, בית המדרש עומד על תילו במבנה ארעי. כשהוא רואה את השלט עם המילים יביע עומר, הרב יגאל יודע שחלום חייו מתגשם. בשנה החולפת המקום מספיק להתרחב ולהכפיל את עצמו. 10 בני אדם גודשים את המקום, לומדים בחברותות אחד עם השני, נהנים משיעורי התורה שנמסרים מדי יום במקום. 10 אברכים חופשים מדי יום ביומו את ספסלי הכולל, כשרק כמה שעות לפני כן, ב4:00 לפנות בוקר, המקום מלא מפה לפה באנשים שבאו לספוג דברי תורה רגע לפני שהם הולכים לעמול לפרנסתם. המקום הופך תוך חודשים ספורים למגדלו רוחני, אבן שואבת למאות לומדים, כשהרב יגאל כהן מנחה את כולם ללכת בעקבות פסקי מרן הרב עובדיה יוסף שליטה, ומקנה לאברכים את שיטת הלימוד של מרן בבית מדרשו ובשיעוריו בשאר רחבי הארץ. אך המקום צר מלהכיל את מאות האנשים שבאים ללמוד תורה. המבנה הארעי כבר לא עומד בעומס המתפללים. חייבים לבנות כאן מבנה קבע, כיאה לאכסניה של תורה, כיאה לביתו של הקדוש ברוך הוא. לפני 12 שנה אני ואשתי התחתנו, ואחרי שהבנו שבדרך טבעית לא נכנסה להיריון, אז פנינו לרופאים ובעזר טיפולים נקלטה, וכעבור בבדיקות של ההיריון הכל היה נראה תקין, אבל כשהילדה נולדה כעבור 9 חודשים גילו לה בעיה בלב, בעיה חמורה בלב שהם לא נתנו לה הרבה סיכוי לחיות. אבל מאז התחלנו סדרת טיפולים וביקורים בבתי חולים ואצל רופאים ואשפוזים ארוכים, ותוך כדי האשפוז, אחד האשפוזים הבנו שהיא נדבקה בווירוס קשה שפגע בה פגיעה מוחית, שבעצם פגע בה גם פגיעה מוחית וגם פגיעה מוטורית, שהיא לא זיהתה אותנו ולא יכלה לזוז, לא שלטה בשרירים בגוף. אחרי סדרת טיפולים ארוכה מאוד של כמה שנים, בי"ד בטבת, שהילדה הייתה בגיל 3, בוקר אחד פשוט גילינו שהיא במיטה ללאורו החיים. לאחר תקופה ניסינו שוב להיכנס להיריון, שוב פעם טיפולים וכל ביקורים אצל הרופאים, ואחד הביקורים פשוט הרופא גילה שיש לאשתי בעיה אחרת של בולטת התריס שאסר עליה להיכנס להיריון, ובעצם הפסקנו את כל הטיפולים. לאחר מכן גילינו, סיפור לנו על הרב יגאל כהן, על מה שהוא עושה ועל השיעורים שהוא מוסר. החלטנו לתרום לו סכום כסף שבו קנינו גם מטר בבניין וגם להחזקת האברכים. ובדרך טבעית, ללא הרופאים וללא טיפולים, כעבור שבועיים מאז שביקרנו אצלו גילינו שאשתי בהיריון.
אני בת 47, חזרתי בתשובה לפני שנתיים וחיפשתי חתן בן תורה. הגעתי למצב שכמעט והתפשרתי על בחור בן 60 ועובר. הרב יגאל אמר לי לא להתייאש ותרמתי סכום מאוד גדול של כסף לתרום פה בית מדרש, וברוך השם בתוך חודש מצאתי אברך בן גילי, בחור מקסים, ולאחר חודשיים התחתנו וקמנו בית כשר ונאמן. אני זכיתי להכיר את הרב יגאל כהן לפני למעלה מ-10 שנים, הייתי מגיע לשיעורים שלו, גם היום ברוך השם אני משתדל להגיע לשיעורים. אני לא מפספס שיעור אחד שכבוד הרב יגאל כהן, כל יום שלישי. הרב משקיע פה המון, אם זה בשוט של לכתוב, איך לכתוב שוט, איך ללמוד גמרא, איך ללמוד את הפוסקים, צמרן, שולחן ערוך, הכל. דרשות מדהימות, דרשות שנותנות לך להיות הדוק לכיסא. את הקסם שיש בו, את הקסם שהוא נותן, את האהבה, את הנתינה, את החום, את החיוך, לא מצאתי בשום מקום. דעתי, המקום הזה בשבילי לכל החיים. ואני רואה באמת ברכה, אם זה בתרומות שאני נותן לפה, אם זה בבית, אם זה בשלום בית, בהכל, בהכל, בהכל. בעזרת השם אני חושב שכולם צריכים להירתם ולעזור, גם אני לוקח את החלק שלי, מטר מתוך כל מאות המטרים שהיו כאן. הפסוק במלאכי אומר, הביאו את כל המעשר בית האוצר ויתרף בביתי. הקדוש ברוך הוא בעצם מבקש מאיתנו, תביאו את המעשרות לבית השם ויתרף למשמשי, אותם אנשים שיושבים ועמלים בתורה. אנחנו פה בעזרת השם רוצים לבנות מקום של עמלי תורה, מקום שבו יגדלו מורי הוראות בישראל, מקום שהילדים, הפרחים היפים שלנו, ניתן להם את הכלים לגדול, להיות תלמידי חכמים, ללכת בדרכו של מרן הרב עובדיה. אנחנו מבקשים, מי שרוצה להצטרף אלינו, לעזור לנו להקים בית לכבוד הקדוש ברוך הוא. מטר אחד. מטר אחד זה מטר שילמדו בו ילדים, ילמדו בו מבוגרים, ילמדו בו גם נשים שבאים לשיעורים, שיעורי נשים. אנחנו נעשה במטר שלכם את המקסימום זכויות, כדי שכל אדם שזכה להיות חלק מאיתנו, נזכה להגיע אחרי 120 עם מקסימום זכויות שאפשר. לא רק זה. כל אדם שתרם עד היום, ברוך השם, קיבל ישועה גדולה, לא בזכויות שלנו, אלא בזכות התורה שמתבצעת במקום הזה. תנו לנו את היכולת לעשות את הילדים שלכם תלמידי חכמים. תנו לנו את הכלים הגשמיים, כדי שיהיה לנו את היכולת הרוחנית להשפיע על הדור הבא, על הדור של הילדים שלנו ושלכם, של אותם אברכי חמד ובחורי חמד, שרוצים להיות תלמידי חכמים, מורי הוראות בישראל, ללכת בדרכם של חכמנו, של רבותינו, כדי שיוכלו לצמוח גדולי הדור הבא. אנא מכם, עזרו לנו לעזור לילדים. עזרו לנו להוציא דור ישרים מבורך, לעזור לכמה וכמה יותר אנשים, לעזור לכמה שיותר אנשים, שנוכל בעזרת השם להקדיש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. המטרה היחידה שלנו במקום הזה, לעשות נחת רוח ליוצרנו. וודאי וודאי שאדם יעזור לקדוש ברוך הוא להקים, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, להקים את הבית של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יחזיר לו בחזרה. אנחנו ראינו את זה בהמון מקרים, אנשים שעזרו לנו, ברוך השם, השם שמע תפילתם, שמע תפילת האברכים שמתפללים עליהם, שמע את תפילתנו שהתפללנו עליהם, ועזר להם בישועות גדולות. בימים אלו אנחנו צריכים אתכם, ידידינו היקרים. בואו להיות השותפים של הרב יגאל כהן במקום המפואר שהקים. בואו לרכוש מטר אחד בבניין הקבע. מטר אחד שיהיה שלכם לעד, לנצח. מטר שבו אלפי אנשים יזילו בדמעות בתפילות לפני הקדוש ברוך הוא. מטר שבו אלפי לומדים יעשו נחת רוח לבורא העולם וילמדו להצלחתכם. מטר שבו מאות תינוקות של בית רבן יקראו תהילים מדי שבת, בכדי ששערי שמיים ייפתחו בפניכם. מטר שיעלה איתכם בבוא היום לפני כיסא הכבוד, כשהוא כולל בתוכו אלפי זכויות לנצח נצחים. זו
זאת לא השקעה חד פעמית, זאת השקעה לטווח ארוך, המניבה תשואה מדי יום ביומו, שעה שעה, דקה דקה. את ההשקעה הזאת אסור לפספס. בבניין שיוקם בעזרת השם בזכותכם, הרב יגאל שואף להקים בעזרת השם ישיבה גבוהה לבחורי החמד, שבה התעלו בדרכי התורה והעירה. בואו לרכוש את המטר שבו בעזרת השם יצמח גדול הדור הבא. בואו להיות שותפים באלפי זכויות שיעמדו לצדכם.